נשדר במהדורה פרויקט מיוחד בשם שקיעת החממה על משבר החקלאות בישראל. הערב בפרק הראשון, מי אשם בצמצום מספר החקלאים? האם המגמה הזאת צפויה להימשך? ואיך באופן כללי החקלאות יכולה לשרוד בעולם גלובלי? כתבנו גיא ורון. אתה רואה פה את כל החנתות האלה שאני לא נתתי להם להמשיך להתפתח. רואים, תסתכל, כל ה... אתה רואה את המלפונים הקטנים האלה? כל אלה היו צריכים להיות מלפונים, אני פשוט סגרתי את המים כי לא היה לי כלכלי להמשיך לטפל בו. כל החיים שלי הייתי פה. אין לי, אני לא יודע משהו אחר. צביקה עמר נפרד מהמשק המשפחתי. שלושה דורות של גידול ירקות במושב שדה צבי הסתיימו החודש, ומאחור נשארו רק החובות. בזה אחר זה ננטשו החממות. עשרות אלפי שתילים של פלפלים, עגבניות, מלפפונים וחצילים התייבשו, ועל הקרקע הזאת כבר לא מגדלים דבר. בשנות ה-80 אנחנו פה בשדה צבי היה 100% חקלאים. בשנות ה-90 התחיל להיות מדולל, התחלנו להיות 12 חקלאים. בשנות ה-2000 עוד דללו, נשארנו 5. היום אני סגרתי, נשארו 3. היום אני במצב של מיליון שקל חובות. את העבודה בעסק המשפחתי צביקה התחיל כבר בגיל 16. היום תתקשו למצוא חקלאים צעירים. רובם עם שערות לבנות וקרובים לגיל הפנסיה. דור ההמשך כבר לא מכה שורשים באדמה. תפסתי תיק על הגב, אמרתי אני יוצא. אני יוצא, מה שיהיה יהיה, זה יותר טוב מאשר לקבור את עצמי בחוץ. עזבת אותו לבד? לא שעזבתי אותו לבד, ביחד סיכמנו, אמרתי לו אבא תקשיב. לא, עזבת אותי לבד, בשבוע האחרונה עזבת. אין לזה עתיד. אין איזה עתיד. אם אתה רוצה עכשיו, תסגור, או שזה נהיה יותר גרוע. הם, הגילאים האלה, הם קצת יותר חכמים מאיתנו. אנחנו אידיאולוגיה. אנחנו עוד בדור הזה של האידיאולוגיה. היום עם אידיאולוגיה לא הולכים למכולת. זה המשפט שהם אומרים. בשבועות האחרונים חרשנו את הארץ, מאצבע הגליל דרך עמק ישראל ועד לנגב והערבה. תמונת המצב עגומה למדי. ב-20 השנים האחרונות הצטמצמו שטחי החקלאות בישראל ב-30%, והיום מהווים רק כ-3 מיליון דונם מכל שטחי הארץ. זה קורה בגלל בנייה מואצת, אבל גם בגלל הכלכלה, קשה יותר להיות חקלאי. מספר החקלאים הולך וקטן. כ-80,000 איש עוסקים היום בחקלאות, חצי מהם עובדים זרים ופלסטינים. רק כ-10,000 אנשים מוגדרים כבעלי משק חקלאי. דורות של חקלאים שאיבדו במאה האחרונה את אדמת הארץ, הולכים ונוטשים אותה. אתם עומדים פה בנקודה שאתה יכול לראות את הכאב שלנו על מוחשית. כל השטחים האלה היו נטועים לפני כמה שנים. כולם ברחו. אני הבא בתור אחריהם, כך אני רואה את זה. כאב לב, וזה לא מדיר שינה מעיניו של אף בן אדם באולימפוס למעלה. ובשעה שכולם כאן מחפשים ישם, חלק מן הסיבות בכלל לא קשורות אלינו. הגלובליזציה העולמית מאפשרת היום שינוע קל של סחורות. פשוט זול יותר להביא מזון ממדינות אחרות שבהן עלות כוח האדם נמוכה בהרבה. כמו שתעשיית הטקסטיל שפרנסה בישראל אלפי משפחות והיום אין לה זכר, יש מי שחושבים שגם חלק ניכר מן החקלאות הישראלית לא תוכל לשרוד עוד. אנחנו רוצים גם למצוא את האיזון בין התוצרת הזולה מחול, אבל לשמור על חקלאות פעילה בישראל, ביטחון מזון, התיישבות, ואם לא יהיה לנו את החקלאים, זה יצטרך לבוא מתקציב הביטחון. כי אם היישובים באוהד ובדרום לא ישבו על הגדר, יצטרכו להחזיק את זה חטיבות שלמות של צה"ל. אז אני לא יודע מה יותר זול ואיפה יותר חשוב, ואני באמת לא רוצה לעשות את הניסוי הזה. החקלאות מתבסס על הפריפריה כי השטחים נמצאים שם, והפריפריה מתבסס על חקלאות מכיוון שאין בפריפריה הרבה פעמים אלטרנטיבה לתעסוקה ייחודית אחרת. הרגת את החקלאות, הרגת למעשה את הפריפריה, זה חשוב להדגיש, זה הולך ביחד. יש לי שתי בנים פה, וזאת הייתה הגאווה שלי. הנה, שתי בנים ממשיכים את הדרך שלי, שורים לאדמה. היום אני חושב שעשיתי טעות. אני רואה את המצב, אני רואה מה קורה, אני רואה שאי אפשר להתפרנס. אני בשלוש-ארבע שנים האחרונות כמעט איבדתי את כל הפנסיה.
מה שחסכתי 50 שנה, ארבע שנים האחרונות כמעט בזבזתי את הכל. מאז יושבה הערבה ביישובים חדשים בשנות ה-60 והוקמו החממות הראשונות, משפחת שלחת מגדלת בעינייו פלפלים. העבודה העברית שהתחילה אז ועברה מהאב לבנים שונה היום מאוד. זה לא רק גידולים חדשים ומערכות בקרה משוכללות, בצד ינקלה ורונן עובדים רק תאילנדים. ככה זה בכל המשקים בארץ שמתקשים למצוא עובדים ישראלים. ניסינו, לא הצלחנו. לצערי לא הצלחנו. אנחנו מוכנים לשלם יותר, אנחנו משלמים יותר. זה לא עוזר, זה צריך, קודם כל, צריך לזכור איך מתכופפים, צריך לעבוד, זה עבודה סזיפית. אלה עבודות שלא כיף לעשות אותן. כמה אתה משלם לישראלי שבא לעבוד פה? 30 שקל. לרוב שאני עובד עם עובדים ישראלים, אני מבטיח להם בונוס התחלתי של 500 שקל בחודש, במידה והם יסיימו את העונה. זה לא קורה. אני צריך עובדים, עובדים על איכות, על רמה, ולא נותנים. למה אני צריך להיות שפוט של איזה פקיד באוצר, במשרד הפנים, ותמשיך הלאה, שייתן לי אישור לעובדים. הנה רק כמה דוגמאות להוצאות השוטפות של החקלאים. בשבע השנים האחרונות, עלות המים כמעט בהוכפלה משקל 87 אגורות לקוב מים לשלושה שקלים ו-26 אגורות. בצפון קוצצו מכסות המים באופן דרמטי. פחות מים הם פחות עוצרת חקלאית. בנוסף, תקנות חדשות קובעות שימוש בחומרי הדברה ידידותיים לסביבה. הם עולים יותר, אז משלמים יותר. וכשחקלאי נדרש להביא עובדים זרים, פשוט כי אין לו מישהו אחר שמוכן לעבוד בשדה, טופס הקליטה עובר בלא פחות משבעה משרדים ממשלתיים. משר המשפטים והחוץ, זה לא עיסוק בחקלאות, זה עיסוק בחלמאות. מה אכפת למדינת ישראל? אם יביאו עוד 5,000 תאילנדים, מישהו רואה אותה? ואתה פעם ראית תאילנדי מחוץ למושב? אתה ראית אותו מטייל בתל אביב פעם? התאילנדי בא לעבוד מהבוקר עד הערב. מכריחים אותנו לעבוד 20 שעות ביום, כי אין לנו מספיק עובדים, ואומרים לנו למה אתם מעסיקים אותם יותר מדי? תשמע, זה דברים, זה סיטואציות בלתי נפתרות. החקלאים מפנים אצבע מאשימה על שרי האוצר והחקלאות וטוענים שדברים שפעם נחשבו לקדושים, כמו שמירה על קרקע וערכי חקלאות וציונות, הם כבר לא טבו. רוב המדינות בעולם מסבסדות ענפי חקלאות שהמדינה רוצה שימשיכו להתקיים. בישראל לא תומכים בכסף ישירות בחקלאי, למעשה הוא כמעט לא מקבל הטבה ישירות לכיס, וזה מציב אותנו בתחתית הטבלה העולמית. בישראל החקלאים מקבלים תמיכה בשווי 13% מהתוצרת שלהם, בטורקיה 20%, ביפן 43%, בנורווגיה ובשוויץ תומכים בחקלאים פי חמישה יותר מבישראל. אנחנו ב-2017, יש שר, יש מנכ״ל, יש סמנכ״לים, יש צוות מקצועי, הם לא מכירים? יש להם איזשהו, תראה, היה, יש משבר בחקלאות, יש להם איזו תוכנית? לא. מישהו אי פעם ישב איתנו לבדוק איזה תוכנית אולי להבריא את החקלאות במדינת ישראל? אין תוכניות כאלה, אין דבר כזה. זה לא מעניין אף אחד. תראה את כל הירוק הזה פה, זה ירדן. אני כנער זוכר עוד ששם היה צהוב, וכאן הכל היה ירוק. זה עושה לי נורא. זה נכון, אני כבר הרבה שנים לא בקיבוץ. אבל זה הבית, פה גדלתי. החקלאות הזאת, פה חרשתי, פה הייתי, פה חברים שלי, משפחה. וכשאני רואה איך כל העסק, כל המפעל הציוני הענק הזה הולך וקורס, זה אוכל לי את הלב ממש. בשבוע שעבר ביקרנו בקיבוץ מעוז חיים עם הפרשן הצבאי שלנו רוני דניאל, בין המקום שעבד כנער במשק. המדינה הזאת צריכה להתייחס לחקלאות אחרת, לא כאל משהו שמביא עוד דולר או פחות דולר. הערך הציוני של לחיות על האדמה הזאת, לגדל בה שדה, לטעת עץ, זה, לא מודדים את זה בכסף. בריכות הדגים של עמק בית שאן הן ענף החקלאות שנמצא במשבר הגדול ביותר. ביטול גורף של המכסים על ייבוא דגים לארץ בשנה שעברה הביא לקריסה כלכלית במדגה. כרגע רק תמיכה כספית שמעניק משרד האוצר מאפשרת את קיום הענף שכבר אינו כלכלי. שר החקלאות הוא לא שר חקלאות, למרות שהוא מהאזור שלנו.
מה שמעניין את שר החקלאות, את אורי, זה יהודה ושומרון. באחד מהאירועים קמתי ואמרתי, רבותיי, משרד החקלאות זה נפולת של נמושות. אנחנו לא מרגישים שיש לנו ייצוג, קודם כל, מהשר. לדייגים של עמק בית שאן הייתה תקווה שהענף ישוקם ויתפתח, בעיקר בשל הקשר של שר החקלאות לאזור ולדגים. אורי אריאל בן קיבוץ טירת צבי ובנו של יצחק אריאל, ממובילי מגדלי הדגים בעמק, שאנדרטה שהוקמה לזכרו, משקיפה על בריכות הדגים. שר החקלאות, אומנם אבא שלו התחיל פה עם הקרפיונים והאמנונים, אבל הוא מייצג מדיניות של הממשלה, שאומרת שיותר זול להביא היום קרפיון מארצות הברית, מאשר לגדל את זה בעמק המעיינות. בבקעת בית שאן. אני רוצה להגיד לך בוודאות, הרבה יותר זול להביא כמה חיילים מסין שישרתו פה בצבא, הם אוכלים פחות, הם יותר ממושמעים, הם יעשו את כל הזה. האם ברגע האמת, החייל הסיני שיבוא נכאן יסתער כשצריך יהיה? אני לא בטוח שהוא יעשה את זה. צריכים להגן על התוצרת המקומית, על מה שאנחנו מייצרים בארץ. הם אם על ידי מכסים, או הן על ידי תמיכה ישירה. כי יכול להיות שיום אחד לא יהיה לנו מאיפה להביא? לא ירצו למכור לנו? יכול להיות. אנחנו, מדינת ישראל היא מדינה קטנה, מוקפת אויבים, והחקלאות היא לא רק עגבנייה בסופר. עבודת האדמה וערכי הציונות הם גם בשנת 2017 בקונצנזוס הלאומי. אבל במאבק ההישרדות שלהם, החקלאים נותרים לבד. מחר נתמקד בבעיה הגדולה ביותר, הגניבות החקלאיות. אנחנו מוציאים בין 500 ל-700 אלף שקל בשנה רק על שמירה. וזה לא אומר ששמת שמירה שלא גונבים. כן, ובמהלך הכנת הפרויקט החשוב הזה נאמר, פנינו מספר פעמים לשר החקלאות אורי אריאל, ביקשנו ממנו להתראיין, רק הבוקר הוא נאות לומר לנו שמצב החקלאות בארץ טוב. 2016 הייתה טובה, יש כאלה שאומרים אפילו מצוינת, ואנחנו פועלים כדי ש-2017, השנה הבאה עלינו לטובה, תהיה עוד הרבה יותר טובה, וזאת על ידי הורדת מחירי המים, חוק עידוד השקעות לייצור, מחקר ופיתוח משמעותי שיביא אותנו למקומות יותר טובים ואת החקלאים. אנחנו כאמור נמשיך בפרויקט הזה בימים הקרובים.